ובאיטיס היא מחלת עיניים דלקתית, העלולה לגרום לפגיעה בראייה עד כדי עיוורון. הדלקת יכולה להיות דלקת עינית ראשונית, או להיות קשורה למחלה גופנית מערכתית, בדרך כלל מחלה אוטואימונית. על המחלה והקשר בינה לבין מחלות אוטואימוניות, בסרטון הבא. ובאיטיס ינה מחלת עיניים דלקתית תוך עינית, בשכבה המרכזית מבין שלושת השכבות שמרכיבות את דופן העין, שכבת האובע. הדלקת עלולה להתפתח במוקדים שונים של העין, לערב עין אחת או שתי עין. המחלה שכיחה יותר בקרב מבוגרים בגילי העבודה, 20 עד 65, ויותר נדירה אצל מבוגרים זקנים או אצל ילדים צעירים. רובייטיס יכולה להתפתח בחלקי העין השונים, ובייטיס קדמית בחלק הקדמי של העין, ובייטיס מרכזית בחלק המרכזי של העין, ובייטיס אחורית בחלק האחורי של העין. כאשר כל האזורים בהם מעורבים, אנו מכנים זאת פן אובייטיס. הסימפטומים העיקריים באובייטיס הינם כאב בעין, אודם, דמעת, רגישות לאור, פוטופוביה או פגיעה בראייה. במקרים קיצוניים אובייטיס אף עלולה להוביל לכיוון של עיוורון. ולכן, אם הופעת הופעת הסימפטומים, כולם או חלקם, יש להגיע באופן מיידי לבדיקת רופא עיניים. מבין כל צורות האובייטיס, אובייטיס קדמית חריפה, אקיות אנטר אובייטיס, הינה הצורה השכיחה ביותר של המחלה. מקורה יכול להיות כתוצאה מחשיפה לגורם מזהם, נגיף, חיידק או פטריה, וגם יכול להיות שלא על רקע גורם מזהם. המחלה יכולה להיות כמחלה בפני עצמה, מחלת דלקת עיניים עצמאית בפני עצמה, או יכולה להיות מחלת עיניים על רקע מחלה סיסטמית אחרת, בדרך כלל מחלה אוטואימונית. כדוגמת דלקת חוליות מקשחת אנקילוזינג ספונדיליטיס. ידוע שבקרב חולי אנקילוזינג ספונדיליטיס, 25% מן החולים יסבלו במהלך חייהם מאובייטיס. שכיחותה של המחלה אינה גבוהה, אך בשל הסכנות לפגיעה בראייה, המודעות למחלה, מהירות האבחון והטיפול הינם קריטיים. הסיבוכים העלולים להיגרם כתוצאה מאובייטיס היא בעיקר נזק מבני גופים חיוניים בתוך העין. בין היתר עלול לגרום לקטרקט, ירוד, גלאוקומה, פגיעה ברשתית, ובמקרים מסובכים אף לעיוורון. בשלב הראשון של הטיפול באובייטיס יש לאבחן את מיקום הדלקת בעין, וכן לבדוק את מקור המחלה, זיהום או כחלק ממחלה סיסטמית. במידה ואכן המחלה נגרמת כתוצאה מזיהום כלשהו, יינתן טיפול כנגד מחולל ספציפי. בהמשך יינתנו סטרואידים, בדרך כלל בטיפות, להרגעת הדלקת. חשוב לזכור, הסימפטומים של מחלת האובייטיס דומים מאוד לסימפטומים של דלקת לחמית הינה דלקת עיניים רגילה. ועל כן, כאשר מופיעים סימפטומים של דלקת עיניים לכאורה רגילה, יש להגיע באופן מיידי לבדיקת רופא עיניים, כדי שיבדוק ויאשר האם באמת מדובר בדלקת עיניים פשוטה, דלקת לחמית, או בובייטיס שהנה מחלה קשה יותר ומסכנת ראייה.